אז מה מעכב אתכם בדרך לזוגיות? או, oh, אז הכנתי לכם שאלון חינמי שבודק בדיוק את זה. הרי זה לא שלא מצאתם עדיין את האחד או את האחת ובגלל זה אתם מתעכבים. יש גורמים פנימיים. השאלון מתבסס על כל מה שלמדתי במשך השנים. הוא בודק בדיוק מה הגורמים שמעכבים אתכם בדרך לזוגיות, ואז תקבלו מני. אבחון, כמובן הכל בחינם, אבחון אישי, לא אוטומטי, ואפשרות גם לשיחת טלפון איתי על הנושא הזה. אז תמלאו את השאלון, ושם אתם תראו בדיוק מה מעכב אותך, אם זה היחסים עם ההורים, משהו בבית ההורים, אם זה ערך עצמי נמוך או ערך עצמי שברירי. אם זה שאתם לא יודעים להגיד לא ולקבל לא, כלומר אחריות על רגשות, אם זה גורמים אחרים שהשאלון בודק מה מעכב אתכם, ואז נ, נ, לפי זה נראה מה אפשר לעשות ואיך אפשר, וזה תלוי רק בנו, ונוכל להגיע לזוגיות שאנחנו רוצים, אז תמלאו את השאלון, זה חינם, יתקבלו ממני אבחון אישי, וגם אופציה לשיחת טלפון איתי, מה יותר מזה? אז קדימה, תלחצו ותמלאו את השאלון, ובהצלחה.